אז מה ש... למרות ששם היא כמה פעמים אמרה, אפשר לחזור הביתה? מה זה? מה את עושה? קופצת. על מה? על הטרמפולינה. הוא תראי לי. הוא כבר לא יגדל. הוא לא יגדל. לא. את רוצה שאני אעזור לך? לא אני. סבא יעזור לך קצת. לא אני, אני. רק אני. קשה, גם אני לא יכולה. אני רוצה. רק שני. אמא שלה. בואי תרדי אולי, תנסי לרדת ולעשות מצד שני. הנה היא הפכה את זה. הנה ככה, כן. כן, כן. הפוך! לא, לא, חזרה, חזרה, לא, הפוך. לא. הפוך. תרדי ותנסי בעמידה. מה עמידה? זה לא טוב. רוצה שאני אעשה לך? סבא יראה לה. בספר. בספר. או בגן החיות. את עולה בסולם? אני... לא, אני לא מצליח. את לא מצליחה? להתהפך. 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 עכשיו יעלי תספר. את רוצה לספר? מה זה? מה זה? בננה. מה זה? מה? אולי... אולי יש פה גמד? לא. איפה תנין? לא. אולי יש פה גמד?